פודקאסט חברים, כמו שיקרה כל שנה לאורך כל חודש אדר, נעשה סרטונים משוגעים ומטומטמים, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון על משחק כל כך משוגע שזה מגיע לרציחות. לא, זה. רגע, לחצי על הנכון. לא זה. יש כאן ברולי סטארס. נו באמת. אני יודעת מה לעשות רגע. נכון. הנה. תגדיל. פליי. זהו. אוקיי, אז האנשים שבהתחלה רגילים וזה מתגלגל לעצב, לפחד, לכעס ולרציחות. אוקיי, נו הילה, תצלמי. רק אומרים תצלמי את הפרופסור. רק אומרים זה לא מתאים כל כך לילדים קטנטנים. נכון. מתחת לגיל 4 לא ממליצה. מתחת לגיל 7 לא ממליץ. הם בוחדים. עכשיו תצלמי את הזוג המאוהב. מה? טוב, זה לא עבד, ניסיתי לצלם אותו עם... את הזוג המאוהב. זוג מאוהב. לא חייב. לא, די. לא, זוג מאוהב זה יהיה מצחיק. אם תצלמי את הצרצר. אם תצלמי את הצרצר, אז זה נותן 3. בום. עכשיו תצלמי זה לא ייתן 6. לא יש חולצה שאוהב אותו ולא יש חולצה שאוהב אותו. עצוב. עכשיו נצלם את האיש הצרכני. מסכן האיש העגול. עכשיו הוא עצוב. פוחד. אתה לא רואה שהוא פוחד? כן, אני רואה. גם צילמנו את אתה כועס? צריך כשהוא אומר את המילים המוזרות באנגלית. כן. לא, זה אחרי הזמן. אוקיי. לא, זה לפני הזמן. אני יודעת. זה לא נותן. תקריח אחריו. ורק כשהוא... הוא היחידי כאן עם פה. נכון. נו, עשה את זה. זהו. עכשיו הוא ממש כועס. עכשיו צריך למצוא אותו צורח על מישהו. סתם צילמתי את זה. צריך למצוא את האיש האדום צורח על מישהו. הילה, צורח על מישהו. צריך לעקוב אחריו. הילה, תעקבי אחריו. נו, תצרח על מישהו. צריך לצלם אותך. אני צריך הנה. תמיד האדומים, עכשיו הם אדומים גם. תמיד העגולים יצעקו רק על המרובעים והמרובעים רק על האלה. קצת אחרי הזמן. רגע, עכשיו נשמע. נו, די! בשלב הזה אני יכול לעשות. לא. טוב? די. למה סתם צילמת? לפני הזמן זה היה. ממש לפני הזמן.
זה היה סתם. לא נורא. כל שעשומים, יש חקס, אני סתם לוחצת על המסך וזה עושה טו. נכון, גם לי זה קורה. וואי, איך אני אוהב את המוזיקה הזאת? נראה לי כולם ככה לא. לא, כמעט כולם. ראיתי. זהו, עכשיו זה אמור להיות כולם. אוי לא. צריך לחפש את הפרופסור עם הרובה. ועכשיו אמור להיות הקטע שלא מתאים לגיל 6 ומטה. מה? די, די. הקטע צריך לצלם אותו עם הרובה. מה? עידו, תגיד, אתה משחק במה? זה כבר לא לגיל 6 ומטה, ממש לא. אז ממליצה לכם לעזוב את הסרטון ל6 ומטה, כי זה הכי לא לגיל 6 ומטה. נו, אלה, סתם תלחצי. אבל, וואו, לא משנה איפה את לוחצת, זה נותן לך אדום. כן, זה אומר לי, עוד כמה שעות. זה אנחנו נעשה משחק אחר, מסוגל, זה נדע. מה זה? כשאתה לוחץ אז הוא הופך לצבע. אתה תראה. אני אעשה סיבוב. במשחק הזה אנחנו נעשה שתי סיבובים, כי עידו רוצה לדעת גם מה זה. אני יודע מה זה. טוב, עכשיו אני אשחק. ואז אני. כי יש מיליון דרכים לעשות את המשחק, לנצח את המשחק הזה. יש דרך אחת. לא, יש כמה. בצילום. כן, צריך לצלם את לא, לא זה, הדוקטור. לא זה. לא התכוונתי לזה. כן, זה הילה. לא, לא זה. גם בזה אני רוצה לשחק. בא לי לצלם את הזוג המאוהב. פעם ראשונה שמצלמים אותם זה נותן אדום. נבוכים. הנה. עכשיו צריך לצלם מישהו מבואס או פוחד. זה ככה שזה. נו, צרח. נו, תן להמשיך את המשחק. נו כבר. וואי. יאללה. יופי. מה מצחיק? נו. נו כבר. איך? תצליח כל זה עושה זה. טוב, טוב. פוחד. שימו צורך. כועס. כאילו עצבני. זה שהוא פוחד ממנו. עכשיו גם הוא נהיה כועס. עכשיו הוא רותח. נו. נו, צרח. נו. שיט, הוא אחרי הזמן. אני עוקב אחריך. נכון.
עכשיו גם הם רוצים. עוד פעם יראו את המחשב. הילה, ממש בפינה שם. בינתיים המואבים אומרים, הם אומרים עיגולים נכון. את יודעת שאת המצאת את זה, נכון? כן. או, ואם עכשיו העיגולים אוקיי. עכשיו במשחק הזה הגיע הקטע שלא מתאים לגיל 6 ומטה. אוקיי, זה כבר תצמח. אלא אם תצאו מהסרטון אם אתם מגיל 6 ומטה. מה? פשוט ללחוץ, לא משנה איפה אתה לוחץ, זה ייתן לך אדום. עכשיו אנחנו נעשה את המשחק השני המשוגע. נכון עידו? כן, ואז את השלישי המשוגע שזה יהיה רצח. שגנב מנסה לרצוח את המלך. אוקיי, אז רגע, זהו, המשחק נגמר. רגע, צריך לראות את השחור. זהו. נגמר. נו, די, תחבק כבר. אם נלחץ על זה, לא זה, אבל... או, יש כאן את זה שזה לא משוגע. רגע, או, בוא נעשה ברח מהכלא. לא, רגע. כן. רגע, נעשה בית, ואז נוכל למצוא את זה. נלך משחקים משוגעים. לא, זה מגניבים משוגעים. רגע. כשלחצנו על זה פעם ראשונה. הנה. הנה זה זה. יופי, תגדילי. יאללה. הילה תלמד אותי תוך כדי שהיא משחקת, כי אני לא מכיר את זה. לא זה. כן, זה לא המשחק הזה. זה כן, אז לחצת על זה. נכון. אוקיי, אז יש לנו איש נחמד שנקרא לו שלומקה. לא שלומקה, די. בוא נקרא לו נחום. אוקיי, נקרא לו נחום. מה? זה... רגע. טוב, אילן, אנחנו לא מצליחים להיכנס לזה. נשים פשוט רצח. טוב. לא. לא סטיקמן. לא זה. זה רצח. הנה, עכשיו נשחק רצח. 2 סיבובים, כי אנחנו... זה בעצם גנב שמנסה לרצוח את המלך ולהפוך למלך במקומו. מה? נו, די, הבנו. מה קרה כאן? שנייה, אנחנו ניכנס ונצא מחדש, כי משהו בעייתי קורה כאן. שנייה. הנה, תיכנס. אבל... רגע. טוב, בוא נשים את זה. כן. זה ייתן לנו להיכנס. בן אדם שמנסה לברוח מהכלא. כן. פליי. מתחילים. פליי. בעצם אנחנו צריכים... 2 סיבוב. אנחנו צריכים לברוח מאור. Hello, Henry. לברוח מכלא רוסי. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here, and now we have the infamous Henry Stickmin. You're going to be here for a long time. Grigori, take him. You wait here until so found. מתחילים. אני יודעת, אני ארצה את זה. אני רוצה את זה.
אוקיי, יש כאן כמה דברים לא כל כך הגיוניים, אבל הייתי אומר... אני רוצה למעלה. למעלה? עזרנו לה. ראיתי אותו מחטט באף. And I'm like, look at how much I care. תראו את הסמר I don't מחטט care. באף. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage. That's funny. אז זה. Oh yeah, last night. Okay. כן. תדבקו לזה. אני בשוק. והבת אומרת, טוב, לא נורא, בוא נלכוד. לא, למה זה לא עבד? פייל. למה זה לא עבד? אוקיי, בוא נעשה... רגע, אני לא Oh רוצה yeah, last לראות night. שאני Okay. I'm back. טוב, כשנו, המשחק שלך נגמר, תגידי לי. If we can get you up there, you can פשוט get הוא לא in רוצה and לראות open את this door. הצוות. כן, נכון. מה זה? זה כאב. לייזר? גם לא עבד. כשאני אוכלת משהו קר או חם, יש לי כאב חד בשיניים. מה אני עושה? אוכלת בצד השני של הפה. רופא השיניים אמר לי לא להתעלם מהבעיה, ושהגורמים לרגישות עלולים להחמיר, והמליץ לי להשתמש בסנסודיין. וזה עזר. ממליצה לכם לדלג על החלק של הפרסומת המוזרה הזאת. עוד פרסומת? די, עכשיו זה עם להרגיש כאב הבן. בשיניים ממשהו כל כך טעים. דמיינו לעצמכם מה זה להימנע מלאכול גלידה קרה. רופא השיניים אמר לי שהגורמים לרגישות עלולים להחמיר, והמליץ לי להשתמש בסנסודיין. אז אותו דבר. וזה עזר. רק עם בן. נכון. אוקיי, אז בוא נעשה את זה. what the fuck is this? What is this? יארי! זה ליטרלי יארי יומן. איירון מן. Hold it right there, inmates. So, you say all inmate is out of cell. הילה, Yeah, some שיהיה idiot. תורי, Oh, I just no. grabbed אז אל these. תגלה Maybe לי they'll את come in handy. התשובות. Are we waiting for someone, or...? I thought you press. We'll regroup with third floor. We'll help them clear out maximum security. What do you think? Duh, I like. Who get the guards? לא עבד. We'll regroup with There is convict here. Get down on ground. Back to your cell. Boing. איך ועוד? מה זה? What, you think that will upset me? Oh, very much. Thanks, I guess. Now let's get out of here. אוקיי, מאיפה אני אברח? בא לי לנסוע עם המשאית. מה קרה כאן? אוי, לא. טוב, אז זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם. יאללה ביי.